אוקיי, איך אמרת שקוראים לאחיינית שלך? שינה בצורה בלגננדל. שיהיה לרפואתה בכל איבריה וגידיה. שהקדוש ברוך הוא יציל את כל אלה שנמצאים בסכנה בכל מקום ומקום. זה לא פשוט, זה לא פשוט. שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו ניסים, אבל עם כל זה. ניסים ונפלאות, ממש ככה. אז בואו נראה, כתוב בפרשת השבוע, ולעילוי נשמת חיים רפאל משה בן יעקב לב, שתהיה נפשו צורה בצור החיים, נשמתו צורה בצור החיים. פרשת השבוע כתוב, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. מסביר פה הזוהר מה הכוונה לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אשר יש לך דפים, יש לך דפים. ועתה, אני קורא פה, ועתה חוזר התיקונים, אתה רואה כותרת קדושת השבת, כן. ועתה חוזר התיקונים לדבריו דלעיל, שבשבת השכינה פושטת מעליה את לבושי הקליפות ומתלבשת בלבושים נעים. הרי ידוע שביום חול יש בגדי חול וכביכול יש בהם קצת טומאה. לעומת בשבת הנשמה פושטת את הלבושים שלה של החול ולובשת בגדי שבת. זה מה שזה, בהזדמנות פעם נדבר על בגדי שבת, כשטובלים אז אתה מקבל, ולכן אחד מהחמש הכוונות כשטובלים ביום שישי זה אחד להפשיט את בגדי החול, ואחר כך התפילה השנייה זה ללבוש בגדי שבת, וזה הבגד שהנשמה עצמה לובשת. וכאן יוסיף, אומר הזוהר. אם לא טבלת זה לא קורה? איך? אם לא טבלת זה לא קורה מאליו? זה פחות קורה טוב. הטבילה בהרבה יותר משפיעה על הדברים האלה. הטבילה בהרבה יותר פועלת. וכן יוסיף ויפרש שמאותו הטעם שהשכינה פושטת בשבת את לבושי הקליפות, לכן גם אש הגיהנום לא שולטת בשבת בעולם. היא לא שולטת, ולכן גם הרשעים ששמרו שבת, הם לא נמצאים בגיהנום, אלא מוציאים אותם בגיהנום, כמו שדיברנו בשבת, שמוציאים אותם מגיהנום, מכניסים אותם לגן עדן תחתון. ואלה שהיו בגן עדן תחתון מעלים אותם לגן עדן עליון. כי מאחר שפושטת השכינה את הלבושים של הקליפה, שהם מצד חלק קרה שבקליפת נוגה, ולובשת בגדים טובים ומתוקנים, לכן אין בשבת שליטה לאש של הגיהנום, ששורשה מצד הרע דקליפת נוגה, או כמו שאמרנו תמיד, שקליפת נוגה זה מעורב חלק רע וטוב, ובשבת זה הולך לחלק הטוב, ואלה שנמצאים בגיהנום הם מקבלים את החלק של הרע. מתחיל הזוהר ואומר, ובשבת גיהנום לא שלטה בעלמא ולא ממנן דילה. ובשבת יש הגיהנום לא שולטת בעולם ולא הממונים שלו, גם אלה שאחראים הם גם לא נמצאים שם. למה? בגין דאמני לישראל, ובשביל זה ציווה הקדוש ברוך הוא את ישראל, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, כי כשם שאש הגיהנום שובתת בשבת, כך צריך האדם לשבות מעברת אש. והיא ברנש אוקיד בשבת, ואם אדם מדליק אש בשבת, אמר קודש בריחו, אומר הקדוש ברוך הוא, אנא הביתי מכבה לנורא דלא אוקיד, אני הייתי מכבה את האש של הגיהנום ביום השבת. למה? שלא תשרוף את הרשעים, ואתון מוקדים לה, ואתם מדליקים את האש, לכן אתון תתוקדון בגיהנום. לכן מי שמדליק את האש בשבת, אז הוא גם ישרף באש של הגיהנום גם ביום בשבת, והוא אין לו מנוחה. ובגין דא לא תבערו אש בכל מושבותיכם, כי אמרנו שכל פעולה שאדם עושה פה בעולם הזה, זה משפיע למעלה בעולם הבא. אז אם הוא ידליק פה אש למטה, יבעיר לו את האש של הגיהנום. והריבוי בכל מושבותיכם בא לרבות איסור הבערת אש. איזה אש? אפילו בגופה. ואפילו בגוף. דהיינו שלא יכעס האדם בשבת, כי על ידי הכעס, הנה אני רואה את הראש של רפי, הוא הרים את הראש, דהיינו שלא יכעוס האדם בשבת, כי על ידי הכעס הוא מבעיר בתוך גופו את האש של הגיהנום. ולכן באותו רגע שהאדם הוא כועס, על ידי זה אם הוא קיבל נשמה יתרה, מה קורה לנשמה היתרה שלו? הולכת ומסתלקת. וכל הלבושים שהוא לבש בכניסת שבת, נסתלקו הלבושים. עכשיו יש לנו כלל,
שכל מי שכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. למה הגיהנום שולטים בו? כי כיוון שהיא יצאה, זה מדברים על יום חול, כי כיוון שהיא יצאה הנשמה שלו, או כמו שאומר הזוהר, ונלמד את זה אולי שבוע הבא, על מידת הכעס, שזה ההבדל בין שאר העבירות שבן אדם עושה, לבין אדם כועס. הרי כנגד יש לנו רמ"ח איברים, כנגד רמ"ח מצוות, כנגד רמ"ח איברים של האדם. ושסה מצוות לא תעשה כנגד שסה גידים. עכשיו, כל מצווה ומצווה היא כנגד אחד מהאיברים של האדם. וידוע נגיד מצוות של 2 מקרא ו1 תרגום, זה כנגד הכליות של האדם. לכן אם יש לבן אדם בעיות חס ושלום בכליות, זה טוב שיקרא 2 מקרא ו1 תרגום. אם מישהו מדבר בין מים אחרונים לברכת המזון, מה זה עושה? זה הכתף, כמו שאמרנו, שכתוב תכף למים אחרונים ברכת המזון. ואם הוא מדבר, לכן כאב לאותו אדם הכתף, ככה אמר לו האריז"ל. דהיינו, כנגד כל מצווה יש את העבר, יש את האיבר. עכשיו הוא לא עשה איזה מצווה, אז נפגם אותו איבר. ישנה עבירה אחת שאם בן אדם עושה, כל הנשמה מסתלקת ממנו לגמרי. ואז מגיע כל הסתרה אחריו אליו. איזה עבירה? מידת הכעס. מידת הכעס שבן אדם כועס, כתוב שאסור להסתכל באדם שבפנים שהוא כועס. למה? כי אילו הוא עובד עבודה זרה, ובאותו רגע שאתה מסתכל על אותו אדם, זה כאילו אתה מסתכל בעבודה זרה, וצריך להתרחק מאותו בן אדם כמתחווה קשר. אז אם ביום חול עם בן אדם כשהוא כועס, אז כל מיני גיהנם שולטים בו. אז בשבת שהוא קיבל נשמה יתרה ונסתלקה נשמה יתרה בשבת. עכשיו הוא מגיע מהבית כנסת, והשולחן לא מוכן, יש כאלה לא תמיד מסודרות. ומה קורה לו? עושה ככה עם הראש, אז מתחיל להיות מלחמה. אז יוצא שהוא קיבל נשמה יתרה, ואחרי שעה נגמר לו, במקרה הוא קיבל נשמה יתרה. ואז כל הנשמה היתרה שלו נסתלקה, ונכנסים בו כל המעשה גיהנום. באה התורה ואומרת, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. איזה אש? אש של הכעס. כל סוגי האש. כל סוגי האש. לאט בוא נראה. ומה הניעו? אתה בכלל לא מדבר על לשמור שבת. זה החלק הפשוט, אבל חלק העמוק בזה, להרי כל ה-39 אבות מלאכות שאסור לעשות בשבת, איפה הם כתובים? איפה כתוב של תוכן? אז לומדים את זה רק מסמוך. יש רק מצווה אחת בשבת, איסור אחד שכתוב במפורש. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. יש מחלוקת בגמרא אם לילה ויצאה, לעברה, אל יצא איש ממקומו ביום השביעי, זה לא... מקושש עצים, מה הוא עשה? מה הבעיה במקושש עצים? הזוהר ככה שואל במקום. מה הבעיה שהוא מקושש עצים? אם אתה יוצא עכשיו פה לרחוב הזה, ואתה לא חותך עצים, כתוב מקושש, לא כתב גזם עצים ולא חתך עצים. הוא היה מקושש, היה אוסף את העצים. זה איסור מוקצה. עוד לא תקנו איסור מוקצה. שואל הזוהר, מה הייתה בעיה בזה שהוא קושש עצים? מה הבעיה? לאסוף עצים. אתה הולך לעשות עכשיו על האש, אתה אוסף את העצים. ונתחייב ביתה, למה נתחייב ביתה? הוא לא עשה שום דבר, אולי פעם נמסור על זה שיעור. מה הבעיה של המקושש עצים? במה הוא כפר, איזה כפירה גדולה הייתה לו? בכל אופן, כשבן אדם, אני לא רוצה לצאת מחוץ מה? כן. כשבן אדם כועס, הנשמה יתרה עוזבת. גם הנשמה עצמה. ומה קורה שהוא נרגע? אם היא חוזרת? אז אנחנו נראה את זה שבוע הבא. כי למעשה משמע שאם בן אדם כועס, גם טבילה במקווה וגם כל מיני דברים, זה מאוד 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 קשה להחזיר את הנשמה. ברגע שבן אדם חילל את השבת, אז אם הוא עושה תשובה מיד היא חוזרת לה. בכעס זה לא ככה. מאוד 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 קשה. זה מה שאני אומר. בן אדם יכול לשמור שבת כביכול. וגמר את הכל, נכון? תדליק סיגריה בקיצור. כן, יותר... לא, אני אומר, התעצבנת, תדליק כבר את הסיגריה להירגע. כן, וכמו שתראו אוקיי, ומה הניעו גיהנום בגופה? אני ממשיך רבי סי, השיעור מוקלט, כן? ומה הניעו גיהנום בגופה? ומהו יש הגיהנום שבגוף? כבד דבמרה דאיהו גיהנום. זהו הכבד של הסמך מם שעל ידו הכעס. ובכבד נמצאת המרה. והיא הנוקבה דקליפה שנקראת גיהנום והיא שמה מוות.
והיא סם המוות, דהיינו סם דאל אחר. זה סם של הסמך מם, שהוא הזכר דקליפה הנקרא אל אחר. והיא חרבה דמלאך המוות. דהיינו יש לנו כלל. כל פעם שאתה רוצה להביא תולדות, אתה צריך לחבר בין זכר לבין נקבה. רק על ידי חיבור של בין זכר לבין נקבה, על ידי זה נהיה תולדות. ולכן אם בן אדם עושה עבירה שהיא שייכת רק לזכר, לכוח הטומאה, אז הוא פוגם, אבל לא כל כך. אם הוא עשה עבירה ששייכת לנקבה, אז הוא פוגם, אבל לא כל כך. אבל אם הוא עושה עבירה כזו, שזה עושה זיווג בין זכר לבין נקבה, אז הוא שידך בין שני חלקים כאלה שמביא תולדות. אומר הזוהר, מי שכועס, יש שני איברים בגוף שהם שייכים לכוח הכעס, כבד וטחול. הכבד כנגד הזכר, והטחול כנגד הנקבה. בואו נסתכל פה בהערה, תסתכלו פה בהערה למעשה ש"נ ב', עניינה של קליפה זו, אתם שומעים? עניינה של קליפה זו הובא בהרחבה לעיל בתיקון כ"א. פה אתם רואים זה תיקוני הזוהר, תיקון 24, בדף ס"ט עמוד ב'. לפני כן בתיקון כ"א, שהוא אחד מהתיקונים הגדולים, תיקון כ"א, אז שם הוא מעריך, שם נאמר שהמרה היא חרבו של הסמך מם והיא הגיהנום. כי הרי המרה זה מה שנזרק, זה יוצא מן הכבד, נכנס לתוך כיס המרה, וכשבן אדם אוכל, יוצא מיצי מכיס המרה ומפרק את האוכל. ולכן זה מאוד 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 מר, ויש לו כוח עצום מאוד לפרק גם העצמות, גם לפרק הכל. ולכן אדם כשכועס, אז כל המרה הזה וכל הכבד הזה הוא נמצא שם ביחד. ואכן שם מתבאר שהמרה היא הבינה דקליפה. כמו שיש בקדושה יש חוכמה ובינה, וכמו שיש מלכות דקדושה ובינה דקדושה, מי נקראת מלכות דקדושה? איך היא נקראת? רחל. מי נקראת בינה דקדושה? לאה. זה נקרא רחל ולאה. יש גם רחל ולאה מבחינת הכוחות הטומאה. והן קשורות לטחול ולכבד. והוא מחבר בין כל הכוחות האלה. אמנם במקומות אחרים יתבאר שהכוונה לבחינת לאה דקליפה, כמו שהוא כותב שם בהערות. ותראו את הערה ש"ד, ולעיל בסמוך הוזכר המרה, שזה כבד, ובבארנו צייר שהכוונה לנוקבה דקליפה. וכאן כשנזכרת קליפת טחול, אנו מפרשים גם כן שהטחול היא נקראת נוקבה דקליפה. לא משנה, זה קצת מסובך העניינים האלה, נשאיר את זה ככה, נחזור למעלה. בכל אופן, ועליה יתמר, והחריטה מר כלענה, חדה כחרב פיות. כלומר שהמרה היא חדה כחרב, ומי שכועס בשבת, לא די שפוגם את נשמתו בעוון הכעס, אלא אף גם כן מגביר על עצמו את אש הגיהנום, כי על ידי שמחמת הכעס, שמחמם הכעס את הכבד והמרה, על ידי זה הוא מבעיר את הקליפות השרויות שם, והן מבעירות את כל גופו באש הדינים והגבורות. זה אם בן אדם כועס. אז למעשה בן אדם יכול להיות בגיהנום בשבת. ואתם תראו, האדם כשהוא עצבני, אי אפשר לדבר איתו, אי אפשר להתקרב אליו. עכשיו, לפי מה שבן אדם פה פועל בעולם הזה, ככה פועלים שם למעלה. ואני אקריא לכם משער הכוונות באריזל, שאת זה שבוע הבא אנחנו נראה. לגבי הלבושים שבן אדם לובש בשבת. הוא כותב ככה, וגם צריך האדם ללבוש בגדי לבן, ולא בגדים צבעוניים. בשבת איזה בגדים הוא צריך ללבוש? רק בגדי לבן. ולכן אם היה אפשר שכל החליפה מההתחלה, שהכל יהיה בהתחלה. הוא אומר, ובאמת מורו ורבו היה לובש מההתחלה עד הסוף רק בגדי לבן. יש מקובל אחד בארץ, שהוא, שכחתי את השם שלו, מקובל מפורסם, שאפילו ההמבורג שלו בשבת, זה בצבע הלבן, לא יודע מאיפה הוא הביא אותו, בצבע הלבן. אבל זה כתוב בחז"ל רק אם הוא מפורסם בצדקותו, ושכל מנהגיו זה על פי הקבלה. אם לא, זה דרך שחץ וגאווה. ובן אדם לא יכול לנהוג על עצמו בצורה כזאת. אדם לא יכול להיות את זה דופן. אוקיי, וככה הוא כותב ככה. ואמר לי מורי ורבי, עכשיו לפי איך שבן אדם מתלבש בשבת, ככה ילבישו אותו למעלה. תראו כמה זה חשוב. אתה שומע, יש לך חליפה ירוקה. תקשיב טוב. הוא כותב ככה.
כן ממש יתלבש האדם בעולם הבא אחר פטירתו ביום השבת. ואמר לי מורי ורבי, ככה מספר המערכו, שאמר לו מורו ורבו האריזל, כי בקבלת שבת פעם אחת נתגלה אליו נשמת חכם אחר שנפטר בימיו. היה איזה תלמיד חכם בזמן האריזל שהוא נפטר, והוא בא לאריזל בליל שבת וראה אותו שהוא לובש שחורים, ראה אותו בחיזיון הזה, ראה אותו לובש שחורים, ושאל אותו למה אתה לובש שחורים, ואמר לו לפי שבעולם הזה היה לובש שחורים ביום השבת, שלכך היו מענישים אותו ללבוש אחר פטירתו בגדים שחורים ביום השבת. ולכן הוא כותב שלפחות כי אין לפחות אלא שיעשה 4 בגדים, והם המלבוש העליון והתחתון והאזור. בקיצור, שבן אדם צריך להיות לו לפחות 4 בגדים בגדי לבן. הוא אומר, אם יש לבן אדם 4 בגדים בגדי לבן, הוא יכול אחר כך ללבוש מה שהוא רוצה. כמוך יש לך חליפה ירוקה, חליפה כחולה, חליפה כזאת, אין שום בעיה, אם יש לך 4 בגדים. הוא אומר, ומאיפה אני יודע את זה? הוא אומר, כי ראיתי את מורי ורבי בימות החורף, שעל כל הבגדי לבן היה לו מעיל בצבע ארגמן. אתם יודעים איזה צבע זה? צבע אדום. לא, ארגמן זה אדום, נכון? עכשיו תדמיינו לעצמכם שהאריזל בשבת היה לובש, היה לובש צבע ארגמן. זה לא אדום, בסדר. כן. שיהיה 4. 4 פריטים. אז אתה יכול לעשות חולצה, יש לך חולצה, יש לך ציצית, יש לך גופייה, גרביים או לבנים, מה שאתה רוצה. ואז אתה יכול ללבוש מה שאתה רוצה, גם בצבע צהוב. אם אתה רוצה, צהוב, אין שום בעיה. אז מה אנחנו רואים מפה? שכפי הפעולות של האדם פה בעולם הזה, ככה גם עושים לו למעלה. ובן אדם לא יכול לבוא ולהגיד, שתייה, זה שום דבר, זה כלום. הכל, מה שבן אדם עושה פה, ככה זה משתקף למעלה. ממשיך הזוהר ואומר, וצריך דלא יתער עציבו, וקטטם מסיטרא דטחול. כי אמרנו כעס, זה בא ממרה, אבל לא רק זה. יש בן אדם שהיה לו שבוע קשה, בביזנס שלו היה מאוד קשה. הוא שיפץ למישהו בית, ואותו בן אדם מתקרצץ אליו ומשגע אותו כמו שעשו לך. והוא נכנס לשבת רק עם צרות. ואז מה קורה? הוא בעצבות. אומר הזוהר, וצריך דלא יתער עציבו וקטטם מסיטרא דטחול. ועוד צריך האדם להיזהר בשבת, שלא יעורר עצבות וקטטה הנמשכים מצד הטחול, שהיא הנוקבה דקליפה. אז אם הוא רב עם אשתו, אם הוא כועס על אשתו, אם הוא מקפיד על אשתו, אם הוא בעצבות, מה קורה לו גם כן? הנשמה מסתלקת ממנו לגמרי. למה? כי היא נקראת הלילי, עם האות ת', שכנגד מלכות דקדושה שזה סוד הלב. אלא תהא לב נטיר מכולה, אלא יראה שיהיה לבו שמור מכל אלה. דהיינו מהכעס, מהעצבות ומהקטטה. ומפני שהם מעוררים את כוח הקליפות המלובשות בכבד ובטחול, ומגבירים את האש, הדינים המזיקים ללב שהם משכן הנשמה היתרה, והוא סוד השכינה, שזה נקרא שמור, שהוא הלב. יש לך שמור וזכור. שמור את יום השבת לקדשו, ושמירה היא בלב, אתה שומר את זה בלב. ומוחה והמוח זה זכור, והמוח הוא סוד זעיר אנפין. אמר לי מישהו שהוא לא הולך להתפלל בשבת באיזה בית כנסת, במקסיקו. אמר לי שהוא לא הולך להתפלל בשבת באיזה בית כנסת, כי הגבאי שם מרגיז אותו. למה? עד שהוא נותן לו עלייה לוקח בין 4 ל5 חודשים, וזה מרגיז אותו. הוא מרגיש שהוא כל פעם כועס בשבת, לכן הוא הולך להתפלל משהו אחר. אתם חושבים בבית כנסת הוא לא הרגיזו אותו? גם הרגיזו אותו, גם שם, דברים אחרים. כי הוא נדלק מאנשים אחרים, אתה מבין? אז זהו זה. אז הוא יכול ללכת לבית כנסת, הוא הולך לבית כנסת להתפלל, ומה קורה לו? בבית כנסת עצמה הוא מוצא לעצמו את הנשמה היתרה. מה לעשות? והרי לא חסר על מה להתרגז, ולא חסר על מה להתעצבן. חוץ מאצלכם, איפה שאתם הולכים שם לקרליבך, זה כנראה שם. אבל
אתה מגיע לרמות... זה דווקא פותח, זה פותח צ'אנלס חדשים בנשמה. והמוח הוא סוד הזעיר אנפין, ועליו נאמר זכור את יום השבת לקדשו. והזכירה למעשה היא במוח שהיא כנגד הזעיר אנפין, ולכן בשבת צריך להיות בחינת שמור. דהיינו להישמר מכעס, עצבות וקטטה המעוררים את כוח הקליפות. אני זוכר בתור ילדים, אם היינו עושים, בלי הנערה, אנחנו 10 ילדים בבית, 5 בנים, שכל אחד מחבל יותר מהשני. הבנות ילדות טובות, אבל בנים זה לא קל, תימנים זה לא פשוט. ואם היינו עושים משהו לא טוב, אז אבא שלי יודע, אמא שלי הייתה מזהירה אותו. בשבת לא נותנים עונשים. תעזוב את הילדים בשבת. תחכה למוצאי שבת, אז אתה על סטנד ביי איזה 12-13 שעות. אבל אחר כך זה מתקרר, על מוצאי שבת הכל נשכח. הילד עשה משהו לא בסדר. לא לכעוס. בכאילו אתה כועס. זה גם לא טוב, גם בכאילו לא טוב. אנחנו נראה את זה שבוע הבא. האם אפשר בכאילו לכעוס או אי אפשר בכאילו לכעוס? ככה הזוהר, זה לא פשוט אם אפשר לכעוס בכאילו או לא. ככה הזוהר בפרשת תצווה, כי יש כעס, אומר הזוהר, כי יש כעס שהוא טוב. יש כעס שהוא טוב. והיא תימה הרוגזה דרבנן. שואל הזוהר, הרי החכמים כועסים. אתה ראית לפעמים תלמידי חכמים שכועסים? אפילו לא בינם. באמריקה זה לא קיים. הוא יכול לכעוס. ואיך ייתכן שהם כועסים מאחר שהתברר שעצם הקלקול שגורם הכעס, כי לפני כן שבוע הבא אנחנו נראה שהנשמה של האדם לגמרי מסתלקת ממנו, אנחנו נראה איזה דברים קשים מאוד על הכעס, וזה לא תבערו אש בכל מושבותיכם. אומר הזוהר, רוגזה דרבנן תביאו לכל סטרין. אם זה תלמיד חכם שהוא כועס, אומר הזוהר, כעס החכמים טוב הוא לכל הצדדים, כי אינו בא מצד הסטרא אחא, אלא מצד הקדושה. דעת תנינן, התורה למה נמשלה? לאש. אז יוצא מכוח מה הוא כועס, באותו רגע שהוא למד תורה אז נכנסה בו אש, התורה ניתנה באש, אז כוח של האש הזה זה מה שיוצא לבחוץ, ולכן היא לא אש גרועה. דעת תנינן דאורייתא אישה היא, הרי אנחנו יודעים שהתורה היא אש, ואורייתא כמרתח לה. ומה מדליק אותו? מדליק אותו התורה היא מרתחת, דכתיב הלא כה דברי כאש נאום השם. ממשיך הזוהר ואומר, ומאחר וכעס החכמים הוא רק משום התורה, לכן רוגזה דרבנן במילה דאורייתא, רוגזה דרבנן למהב יקרה דאורייתא, וכולי וכולי. לכן אם בן אדם הוא כועס, אז אם הוא תלמיד חכם, אז אנחנו צריכים לבוא ולבדוק האם הוא כועס בגלל שהוא תלמיד חכם, והוא רואה איזה מישהו שעושה לו בסדר, ועל ידי זה הוא כועס עליו, הוא רואה אותו שהוא מדבר באמצע הקדיש, באמצע חזרת השעת, הוא עושה כל מיני דברים, מבזה, או דברים כאלה, והוא כועס, אז אל תגיד, תראה, התלמיד חכם הזה יש לו מידות רעות. בן אדם יכול להיות רוצח, אבל מאיפה זה בא? מצד הקדושה. איפה מצאנו את זה? פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. הוא יכל לייחס אותו ליתרו. לא. ועכשיו למה פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן? אהרון הכהן מה היה? אוהב שלום ורודף שלום. אז דהיינו מהאוהב שלום ורודף שלום יכול לצאת מישהו רוצח, וזה נקרא רציחה בתיקון. זה הקדוש ברוך הוא. בדיוק. לכן... היום אנחנו יודעים שאם יבוא תלמיד חכם ויכעס על מישהו... לא מחייב. יש בן אדם שהוא כועס, באמת, הרב עובדיה שראית אותו כועס, מה שעושים לבחורי ישיבות, מה שעושים ככה וכל מיני דברים כאלה, הכעס שלו היה זה שהוא יודע מה הפגימה שיש ומה כל הדברים שיש, ולכן הוא כעס, וזה כעס טוב, זה מכוח התורה, אין מה לעשות. אבל זה בן אדם שהוא מפורסם בלימוד התורה שלו, בצדקותו, ביראת שמיים, בהכל, אז אתה יכול, אבל לא כל בן אדם. לכן באמת עדיף שלא לכעוס בכלל. אשתי שאלה אותי, ואם אתה כועס בפנים ואתה לא מראה כלפי חוץ? לא יודע. אז זו גם מעלה, אבל... יש נקודת רתיחה. אז בוא נראה. תשמע, אתה צריך לעבוד על זה קשה. ודאי שזה עבודה קשה. תראה, אני קפדן, אני כהן. והכהנים קפדנים. וכיוון שהכהנים קפדנים, כל דבר יכול להדליק אותם. ואני עובד על זה שנים, מנסה לעבוד על זה שנים,
על מידת הקפדנות. לא תמיד זה הולך. זו עבודה יומיומית, שעה. זה לא פשוט. כן, בדיוק, הפילות תמיד ככה. בדיוק, זה מה שהוא אומר. וצריך, זה כן. שבו כאילו להתאמץ לו להיות כועס, כי אז אתה בשבת. האמת, הכעס של האדם נובע בגלל שהוא חושב שמגיע לו משהו. ולכן הכעס בא ממידת הגאווה. ככה כתוב. זה שורש ממידת הגאווה, לא ממידת... לפעמים אתה, בוא נגיד, אתה עושה אירוע, כן. פתאום מישהו בא שובר בקבוק יין דקה לפני שבת. אוקיי, בסדר. אבל אם אתה יודע שזה הכל רצונו יתברך, אם אתה יודע שאין עוד מלבדוי, אז אתה יודע שמי ששבר את הבקבוק, זה לא הוא שבר את הבקבוק, אלא זה רצון השם. אם אתה הגעת למסקנה שהכל זה רצון השם, אז אין שום דבר בעולם שנוגע לאותו בן אדם ספציפי, אלא זה הכל רצון השם. אז ממילא, זה נקרא כל מן דעביד רחמנה לטבעביד, גמרנו. אז אין מציאות של רע בעולם. השיר הזה שאנחנו שרים, יהיה טוב ויהיה עוד יותר טוב. מה זה יהיה טוב או עוד יותר טוב? אין יותר טוב ממה שהקדוש ברוך הוא נותן. אין כזה דבר יהיה טוב או עוד יותר טוב. עכשיו כבר טוב. עכשיו זה המקסימום שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות טוב. עודך השם כי ענפת בי. אנחנו נודה לקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא על כל המכות שהוא נתן לנו. אז מה יתגלה למפריע? שלא היה שום מושג רע בעולם. ולחיות עם זה קשה. כי בן אדם עשו לו ככה, עשו לו ככה, עשו לו ככה. מה תעשה? בן אדם גנבו לו כסף. לקחו לו כסף, מה תעשה? אני מכיר מישהו שהוא ביקש מישהו איזה עזרה, אמר לו להעביר כסף ממקום למקום, הוא נתן לו את חשבון הבנק, כשהוא העביר לו את הכספים, $30,000 הוא לקח לעצמו וגנב מחשבון הבנק. זה בן אדם שאין לו כסף. יכעס או לא יכעס? לא. כי מה הוא היה? שליח. הכסף הזה שלו? לא שלו. אז מה? על מה תכעס? עכשיו, להיות בדרגה כזאת זה עבודה של שנים. זה מה שאמר דוד המלך. ושם הוא זכה להיכנס להיות רגל רביעית במרכבה. שהוא מקלל אותו והוא קללה נמרצת. למדתי את זה עוד לפני שבועיים עם הבת שלי. אני כל שבוע למד את הפרק בתנ"ך. והוא לוקח חול ואבנים וזורק עליו. הוא נמצא למעלה ודוד המלך למטה. שמי בן גרה, ימיני. והוא קללה נמרצת. ביום בורחים מפני אבשלום. אבשלום עושה את המעשים הכי מתועבים. ויש לו את היועץ הכי טוב. כי בימים מהם מי ששואל עצה מאחיתופל כאשר ישאל איש. כביכול מהקדוש ברוך הוא עד כדי כך. כאשר ישאל איש מאת האלוקים, משהו כזה, אומר הפסוק. אז הוא יודע שיש לו את היועץ הכי טוב. והוא יעץ לו עצות טובות. וכל העם הוא הצליח לשבות, הוא גנב את לב העם, כמו שאומרים חז"ל, אבשלום. הוא מסכן היה כמה, עם 60 אנשים שם, משהו כזה, והוא בורח. מי בדרך מקלל אותו? שמי בן גרה. ויש לו שם את הקרטיסט הכי טוב בעולם. מי זה? יואב בן צרויה. אומר לו, תן לי, אני אוריד לו את הראש. אמר לו, השם אמר לו, כלל, אתה לא רואה שבסיטואציה כזאת, שאני בורח מהבן שלי, ופתאום הקדוש ברוך הוא מזמן לי אותו. עכשיו אתה רואה, הוא היה ראש הסנהדרין, רפי, הוא היה ראש הסנהדרין. שמי בן גרה? היה ראש הסנהדרין. עכשיו ראש הסנהדרין לוקח עפר וזורק, אבנים וזורק, ומקלל. תגיד, זה ככה מתנהג ראש הסנהדרין? אומר לו, תקשיב, אתה לא רואה שאם הבן אדם יצא לגמרי מכליו, סימן שזה רצון השם? אז השם אמר לו כלל, אז על מה יש לי להתרכז? על מה יש לי להתרכז? זו שאלה ענקית. איך? איפה אתה... מספק, אתה תמיד צריך להחביר על עצמך. מספק. אתה לא יכול. לא, אתה בא לעשות ביזנס עם מישהו. כמו נראה לי הרמח"ל אומר את זה, אני לא זוכר מי זה אומר את זה. כתוב שאנחנו צריכים להיות דומים לקדוש ברוך הוא. מהו רחום? אף אתה רחום. מהו חנון? אף אתה רחום. אני חושב שהרמח"ל אומר את זה במסילת ישרים, אני לא בטוח. או אחד מהמפרשים. מסילת ישרים אולי גם, אולי מכתב אליהו. למה אנחנו לא ממשיכים לומר? מה הקדוש ברוך הוא נוקם? גם אתה תנקום. מה הקדוש ברוך הוא חרון אף? גם אתה חרון אף. למה? כי כשהקדוש ברוך הוא נוקם,
הוא יודע שזה נקמה שמגיע. אבל באותו רגע שאני אעשה נקמה, אז רגע, כשאני מרחם על השני כשלא מגיע לו, לא קרה כלום, אז ריחמתי עליו. אבל כשאני מתנקם בשני, ועשיתי את זה קצת במינון יותר גבוה, או משהו כזה, פה אתה כבר עברת עבירה. לכן אנחנו לא אומרים בכל מידה ומידה שיש לקדוש ברוך הוא כמו שהוא כזה, גם אתה תהיה כזה. אתה לא יכול לעשות את זה. ולכן עכשיו בן אדם מתנהג אליך, עובד אצלך וגנב אותך. בסדר, אתה צריך לעשות את ההשתדלות. אז אתה מפטר אותו מהעבודה ושולח. לא לכעוס עליו, לא לשנוא אותו, לא שום דבר. הוא היה שליח של הקדוש ברוך הוא. זהו. בן אדם צריך להתנהג כמנהג דרך העולם, כבדהו וחשדהו, בדור שלנו זה חשדהו וחשדהו. אבל לא לכעוס, לא לנטור, לא שום דבר. אבל... ואם בן אדם חי ככה, תדע איך הוא הבן אדם הכי מאושר בעולם. הנה, דיברנו קודם. כן. אתה עכשיו צריך לטוס. כן. אתה בא לשדה תעופה. אם אתה לא תצעק תרים שולחנות, אתה תישאר בארץ. אוקיי, יש מושג של השתדלות. אבל כבר לימד אותנו רבי עקיבא. שהיה לו חמור. יפה מאוד זה. היה לו חמור. היה לו תרנגול. לא תרנגולים כמו שלך, זה נקבות, הן לא מקרקרות. הביא תרנגול אמיתי, שעון מעורר אמיתי. ומה עוד היה לו שם? איך? נר. והכל. בבוקר הוא בא ורואה ששחטו שם את כל הכפר. כן. אז לפעמים הקדוש ברוך הוא מראה לאדם. אבל רוב הפעמים הקדוש ברוך הוא מסתיר מהאדם. כי זה העולם שלנו. חייב להיות הסתרה. חייב להיות הסתרה. ולעתיד לבוא אנחנו נראה שהכל לא רק טוב, הכל טוב מאוד. הכל טוב מאוד. ככה אומר רב צודק הכהן מלובלין. כתוב שהקדוש ברוך הוא ראה ואת כל אשר עשה והנה טוב מאוד. חז"ל אומרים טוב זה יצר הרע. מאוד זה המוות. את כל אשר עשה 100%. אבל הוא עשה עוד שני דברים שלא צריכים אותם בעולם. מה זה? יצר הרע. לזה הוא קורא טוב. והמוות הוא קורא לזה מאוד. אומר רב צודק מה הפשט בדבר הזה? זה רב צודק ככה יכול לתפוס את זה. אומר שהקדוש ברוך הוא יגלנו לעתיד לבוא שגם הדברים שנראו לנו רעים הם באמת הם טובים. אז מעולם לא היה בעולם שלנו מושג של רע, מושג של קלקול. אז יש בן אדם שכבר מעכשיו מאמץ לעצמו את המהלך הזה בחיים. אז הוא לא כועס על אף אחד, הוא לא מתעצבן על אף אחד, לא כועס על אשתו, לא כועס על ילדיו, לא כלום. הוא צריך לחנך, הוא צריך זה. אבל אפילו הבעלי חינוך אומרים שגם להראות לילד פנים כועסות, זו סכנה גדולה מאוד, כי הילד יכול ללמוד אותך להיות כעסן. יש פרצופים שאתה יכול להראות לילד שאתה מאוד עצוב ממה שהוא עשה, שזה לא טוב, חינוך, אבל לא לכעוס. שהילד לא יכעוס, שהילד יכול להבדיל בין שאתה מקפיד עליו, ואתה מאוד רע לך מה שהוא עושה, לבין שהוא רואה את האבא שכולו פקעת עצבים. עכשיו, כשהאבא כועס על הילד, מה קורה לאבא? אז קודם כל הוא אין לו נשמה. הוא אין לו נשמה. באותו רגע שהאבא כועס על הילד, מה קורה? נסתלקה ממנו נשמתו. עכשיו, זה עבודה זרה שמרביצה לילד. לא האבא. זה עבודה זרה. ואסור לילד להסתכל בפנים של האבא. אז הוא חושב שהוא מחנך, והוא לא יודע שעכשיו הוא הדבר הכי גרוע. ולכן מידת הכעס אליבא דאמת נובעת ממידת הגאווה, ועוד יותר העומק של הדברים כמו שאמרנו, שבן אדם חושב שהוא מנהל את העולם. אבל אין האדם מנהל את העולם, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. אמר הקוצקי רבי, בא אחד לקוצקי רבי, הרבי מקוצק, היה אדם פיקח מאוד. הוא אומר, כל פעם שאני הולך לבית כנסת דורכים עליי אנשים. זה מבזה אותי, זה דורך עליי, זה. אז אמר לו, מי אמר לך כשאתה מגיע לבית כנסת להתפשט על כל הבית כנסת? אתה נכנס לבית כנסת, אתה מתפשט על הכל, אנשים רוצים לעבור, אז הם דורכים עליך, אין מה לעשות. אם אתה תהיה בפינה שלך, תתפוס את הפינה שלך, לא מעניין אותך שום דבר, למה אתה הולך לבית כנסת? אמן, קדיש, ברכו, תפילה וחלס, תלך הביתה. נכון או לא? זהו. אם הוא גבאי, אולי מותר לו לכעוס, אני לא יודע אם הוא גבאי. כן, שלום תגיד לו לא, הוא צריך לנהל את הדברים, אם הוא גבאי, לעשות אורדנס, צריך לעשות סדר. אבל אתה בתור בן אדם פשוט, תבוא תתפלל ותלך. זה קשה, אני מדבר לעצמי בכל, כי גם אנחנו לפעמים עולים לנו, שאלו את רפי, לפעמים עולים לנו חזנים, אוי ואבוי לנו.
הלאה וייטר. וצריך לקבלה, עמוד קל"ט, וצריך לקבלה אושפיזין דהינון מלאכין. זה שבת, כן? וצריך האדם לקבל בשבת בשמחה את פניהם של האורחים, שהם המלאכים המלווים את האדם בערב שבת לביתו. כן? שעה הכי קשה. זה שעה הכי קשה? לא יודע. בוא, לא. סע לשבוע לארץ. והוא, לא יודע, אני יודע, אנחנו מכניסים את השבת מאוד מאוד רגוע. אין דבר יותר קשה בשבת, מ-12 בצהריים עד כניסת עד שבת. כניסת השבת. הזמנים הכי אוקיי. לחוצים שיש. כי שם הקדושה בארץ היא יותר גדולה, וכעסית רחה, יותר מקטרג. זה לחץ גדול מאוד. פה אני כבר נמצא ב3, אני נמצא 4 שעות לפני כן. טוב, מה? תעברו לפה, מה לעשות? והם, איך? כן. אם בן אדם ילך ללמוד שעתיים לפני כניסת שבת, וירגיל את עצמו בדבר, תדעו לכם, שעה אפילו. זה מעין אוי לא מה בו. זה מעין עולם הבא, אני אומר לכם. והלימוד הכי טוב שלי זה 2-3 לפני כניסת שבת. בקיץ בכלל. אתה יכול לזכות את עצמך, אל תחשוב מה, אתה חושב שאני נולדתי שאחד שלומד בכניסת שבת? זה, יש ילדים, יש הכל, אני יודע, אני לא דן. אבל אני אומר, כיוון שבשעה הזאת, אני אומר את זה תמיד, בארץ בכניסת השבת, שפה זה 2-3 לפני כניסת שבת בארץ, זה לילה. בניו יורק כבר יושבים לאכול, לא יודע מה קורה באוסטרליה בשעה הזאת. ובכל ארצות הברית זה שעתיים לפני כניסת שבת, כולם ביזי, כולם עסוקים. ויורד שפע של קדושה ושפע של תורה בזמן הזה. ואומרים חז"ל שהשפע הזה יורד ומתחלק לפי מספר הלומדים. וכיוון שמספר הלומדים הוא קטן, אז השפע שהאדם מקבל הוא בהרבה יותר גדול. אתה מרגיש ברכה בכל מעשה ידיך. עכשיו, כיוון שלפני שבת רוב העולם לא לומד, ואתה לומד 2-3 לפני כניסת שבת, הרווח הוא רווח עצום. גם בשבת בבוקר, משתדל לקום מוקדם, כי זה שבת, אתה הולך לישון יותר מוקדם, אז אתה קם בבוקר, ועד 7:15 של התפילה, יש לך 3 שעות שאתה יכול ללמוד, תדעו לכם, זה מעין עולם הבא. לפעמים אני אומר, למה הגיע זמן התפילה, ואתה מבין את מה שחז"ל אמרו, שמתעסק עוזבים חיי עולם ומתעסקים בחיי שעה. אתה עכשיו באמצע הגשמק, באמצע איזה משהו, אתה צריך לעצור את הכל, ולרדת למטה להתפלל. למה? כי השפע. איפה רואים את זה? כי שמואל הנביא היה שקול כנגד משה ואהרון. והיה עם משה רבנו 70 מסכנים שגם הם היו נביאים. אז הנבואה התחלקה בין כולם. בזמן שמואל מי היה נביא? ודבר השם יקר בימים מהם. אין חזון נפרץ. היה עלי שהיה נביא, ועוד לא היו נביאים. לא היו נביאים, כי נסתמה הנבואה לגמרי. פתאום, מי קיבל נבואה? שמואל. וכששמואל אז הוא קיבל כזה שפע הנבואה, שהוא היה שקול כנגד משה ואהרון. למה? כי הוא קיבל את כל השפע, כי לא היה באותו דור, מי שראוי לאותו שפע. כבר בגיל 2, עד כדי כך. ולכן אם בן אדם מנצל את הזמנים האלה, אני עברתי על כל ספרי המהר"ל, במוצאי שבתות של החורף. שבת יוצאת ב5, 5:30, 6. את כל ספרי המהר"ל בסייעתא דשמיא, במשך 10 שנים, 12 שנה, רק במוצאי שבת. לקחתי לי פרויקט, אמרתי מוצאי שבת יוצא מוקדם, אני לומד את זה במוצאי שבת. את כל ספרי המהר"ל, ואתם יודעים מה זה ספרי המהר"ל. זה נקרא פרוטה לפרוטה, מצטרף לחשבון גדול. עוד דף ועוד דף ועוד דף ועוד דף. לפעמים אני מתפלא בעצמי, איך זה יכול להיות שגמרתי את כל זה. אבל כל יום אתה מחלק את זה, בן אדם חכם. ייקח את הספר, כמו שרפי עשה השנה, למד תיקוני הזוהר. חודש, אתה רואה את כל הספר, את כל העוב, ואומר, איך אני אספיק? אבל אתה לוקח את כל הדפים, אתה אומר, יש פה נגיד 400 דפים. לחלק את זה ל30, כל יום כמה? נגיד 8 דפים. 8 דפים זה כבר לא נשמע גרוע. תחליט לך, אני לומד כל יום 8 דפים. ואז פתאום אתה מגיע לערב יום כיפור, ועברת על כל התיקוני הזוהר. זה הפטנט בדברים האלה. ככה אני עושה לי, אני לא מבהיל את עצמי. אני פשוט קובע לי כל יום את זה קצת ככה, ומהספר הזה ככה, ומהספר הזה ככה, אני מסמן לי. מפה וכך. זה נקרא בתחבולות תעשה לך מלחמה. בתחבולות. זה נקרא לב חכם לימינו.
ולב כסיל לשמאלו. אז אומרים וורט, לב חכם לימינו, הוא מסתכל, תראה כמה כבר למדתי. לב כסיל לשמאלו, אומר, תראה איזה עובי כאן, מתי אני אספיק את זה? עכשיו הוא מתחיל את תחילת הספר. הוא אומר, תראה, אני סך הכל הספקתי דף אחד. ותראה איזה עובי יש לי. זה כמו ביום כיפור. אתה רואה אתה מתחיל להתפלל ערבית, ואתה אומר, יהי רצון שזה יהיה ערבית של מוצאי יום כיפור. וואי וואי וואי. ואתה רואה אצלנו, אתה יודע שאתה מספרים, ופתאום אתה רואה שהוא קופץ מ-750 ל-770. איך מעבירים ככה את הדפים. יבורכו אלה שהכניסו כל מיני פזמונים שאנחנו לא אומרים, ככה זה נותן לנו הרגשה שאפשר לדפדף. ככה. מה לעשות? נכון או לא, זהו זה. הלאה, וצריך, אני חוזר עוד פעם, וצריך לקבלה ושפוזין דעינון מלאכין, וצריך האדם לקבל בשבת בשמחה את פניהם של האורחים שהם המלאכים המלווים את האדם בערב שבת לביתו, כמו שאנחנו יודעים, והם כמו אולמן דנשמתא יתרה דאי השכינתא עילה, שהם הנערים המשמשים את הנשמה היתרה, שהיא השכינה, מישהו דופק בשולחן, זה יוזיז את המצלמה, שהיא השכינה העליונה סוד הבינה, ששורשה של הנשמה יתרה, דהיינו בן אדם מאיפה מקבל את הנשמה יתרה? מעולם הבינה, מבחינת לאה, משם מגיע הנשמה יתרה, כמו שאמרנו, אלה שהיו בגיהנום נכנסים לגן עדן תחתון, אלה שהיו בגן עדן תחתון נכנסים לגן עדן עליון, ואלה שהיו בגן עדן עליון יורדים להיות נשמה יתרה. זה הכוח של הנשמה יתרה, זה כוח עצום שיש לאדם. לכן יש לו רוחב לב. אז אומר רב צודק, כל אדם ואדם, כל יהודי בעולם, אפילו אחד שלא הכין את עצמו כלל וכלל לקבלת השבת. כי יש כללים בקבלת נשמה יתרה. אם הוא לא למד כל השבוע, הוא לא יקבל נשמה יתרה. ואם הוא לא חידש חידוש, הוא לא מקבל נשמה יתרה. אם הוא לא קרא 2 מקרא ואחד תרגום, זה בעיה. יש המון תנאים לקבלת נשמה יתרה. עכשיו הוא לא יכין שום דבר, לא למד כל השבוע, לא חידש שום דבר, לא כלום. מאיפה יקבל נשמה יתרה? גם הוא מקבל משהו הבסל, גם הוא מקבל קצת. אומר רב צודק, אצל אותו בן אדם, איפה זה מתבטא? שיש לו תאבון לאכול. ואת זה יש לכולם. הוא אומר שזה המינימום. אז יש בן אדם שזה באוכל. יש אחד שלמחרת תספר לך כמה חצילים אשתו עשתה. כי רק בזה יש לו, במה יש לו? במה הנשמה שלו? אז בדבר הגשמי. רק בדבר הגשמי. יש בן אדם שאכל את המן, יש בן אדם שאכל את המן, וזה נקרא לחם אבירים אכל איש. לחם של מלאכי השרת. ויש כאלה אכלו את המן, מה קראו לזה? הלחם הקלוקל. הלחם הקלוקל, ואני שמעתי את זה ממורי ורבי, הגאון הגדול, רב מוישה שפירא. אנחנו חושבים, הם אכלו את המן, איך הם קראו לו הלחם הקלוקל? יש לנו משהו היום, פעם בשנה, שיש לנו לחם שהוא כמו מן מן השמיים. איזה זה? מצה. זה נקרא נמה דמהמנותא, זה נקרא לחם של אמונה. כי אין בזה יצר רע, אין בזה שום דבר. מה קורה במוצאי שבת במאפיות? אתה לא יודע, אנשים נשרפים רק בשביל לקחת. אמר את זה מורי ורבי, שמעתי את זה ממנו. אומר, זה לא נפשנו קצה בלחם הקלוקל? זה לא נפשנו קצה בלחם הקלוקל? אנג'ל, תבוא למאפיית ויז'ניץ, אצלנו בבני ברק איפה שגדלתי. איך מתנפלים, עבדך הנאמן היה עושה את זה במסירות נפש גדולה מאוד. אתה תופס ככה וחם לך, ואתה רואה ככה, ואתה לוקח את החליפה, לוקחים את החליפה כדי לקחת את הכל והולכים מכות. מה קרה? מה קרה? היה לך לחם אמונה, 7 ימים, או פה יותר, 8 ימים. אבל נפשנו קצה בלחם הקלוקל. אל תשגע אותי, תעשה לי טובה, תן לחם. זה, אני אומר את זה בשם מורי ורבי, זה חידוש שלו, ויפל הזייגר. מהשעה, הלאה וייטר, נחזור לענייננו. אוקיי, ונפש יתרה דאי שכינתא תתאה. שמעתם? יש נשמה יתרה שזה מגיע מהעולם הבינה מלאה. ויש נפש יתרה דאי שכינתא תתאה. מי זאת? רחל. ואת הנפש היתרה ששורשה במידת המלכות, הנקראת שכינת התאה,
ואושפיזין דנחתין עימה. וכן צריך לקבל בשמחה את שאר האורחים היורדים יחד עם השכינה, שהם המלאכים היורדים בכל שבת יחד עם השכינה כדי לשרות על ישראל. ולכן איזה עוד דברים אתה צריך? וצריך איתתה, זו האישה, לתקנה שרגה בליל שבת לימינה. וצריכה אישה, אצלי בבית גם כן, תראה רפי, הנרות הם בצד זה, כן. וצריכה האישה להכין מערב שבת ולתקן נר כדי להדליקו לכבוד ליל שבת, ולהעמיד את הנר לצד ימין שהוא צד דרום של הבית. לכן אם יש לבן אדם בית, נשתדל שהנרות יהיו בצד דרום. אני לא יודע, אתם אוכלים פה? יפה מאוד, מצוין, הנה זה פה בצד דרום. מצוין, לא, זה נקרא דרום, זה בצד של הדרום של הבית. אז זה הוא מכין את השמן ואת הפתילות. כן. והאישה באה ומדליקה, כי אחר כך היא מדליקה אותו כשהוא מגיע. הלאה, והתחשיב לה כאילו תקנה מנורתה בדרום. שמעתם? וזה נחשב, שאם בן אדם עושה פה את הפעולה, הפשוטה, מה סך הכל הוא מכין את הנרות. זה מחשיבים לו בשמיים כאילו מה הוא עשה? שמעתם? וכשנוהגת כן האישה, נחשב לה כאילו העמידה ותקנה את המנורה בבית המקדש, שהיה מקומה בדרום ההיכל. וצריכים לספר את זה לאישה. שהיא לא תחשוב שהיא עושה סתם איזה מעשה פשוט. לא. עכשיו, אם האישה יודעת את זה, שכל שבת שהיא מכינה ומדליקה את הנרות, כנגד זה למעלה, זה כאילו מדליקה את המנורה בבית המקדש, היא תחשיב את הדבר הזה. היא תתייחס לזה בצורה יותר רצינית. ופטורה בצפון, וכן צריכה לסדר את הלחם לסעודת שבת בצד צפון של הבית. כמו שאצלך. כמו בבית המקדש שהיה שולחן לחם הפנים עומד לצד צפון ההיכל. ועלי הוא יתמר, ועל זה נאמר בגמרא, הרוצה להחכים ידרים, דהיינו יפנה לצד דרום שהוא צד ימין, ששם בראש קו הימין, שזה מוח החוכמה. ואילו הרוצה להעשיר, יצפין. לכן כנראה הצפנת גם לפה. עזבת את הדרום ובאת לצפון. כלומר, יפנה לצפון שהוא צד שמאל, ומשם שורש העשירות. שכמו שאומר הפסוק, וזהב מצפון יעט. או כמו שכתוב מצפון, הנה, מצפון זהב יעט. ואינון שכינתה אילאה ותתאה. והמנורה והשולחן זה כנגד שכינה עליונה ושכינת הטעם. בשיעור ביום רביעי, לא הקלטתי את השיעור, אז שאלנו שאלה מאוד מאוד טובה. משה רבנו ידע איך לעשות את המנורה? הוא נתקשה. מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? נתקשה משה רבנו במנורה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, תזרוק את הזהב בפנים, ואז תעשה המנורה, תעשה מאליה. למה משה רבנו נתקשה במנורה? כי כל החלקים שיש במנורה זה 49, והאש שדולקת מעליה זה מבחינת 50. ומשה רבנו כמה מידות ידע? 49. את שער 50 הוא לא יכול לתפוס. וכיוון ששער 50 אין משה רבנו יכול לתפוס, לכן הוא לא ידע איך לעשות את המנורה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תזרוק אותה לאש, תשליך אותה לתוך האש ויצא המנורה. תעשה המנורה. אוקיי. אז שאלנו, איזה דרגה יותר גבוהה, של המנורה או של ארון הברית שהיה בתוך קודש הקודשים? לכאורה ארון הברית. לא לכאורה. מה? ארון הברית. ברור. כן. ועוד יותר, הרי המידות של המנורה היו מידות שאנחנו יודעים אותן? ודאי. כתוב שהמנורה אינה מן המידה או הארון אינו מן המידה? הארון אינו מן המידה. הארון כשהיית מכניס אותו הוא לא היה אמור להיכנס לשם, אין מקום. אז דהיינו שם זה הייתה דרגה יותר גבוהה, הרי בקודש הקודשים זה רק הכהן גדול יכול להיכנס. משה רבנו ידע לעשות את הארון הקודש? ידע. ידע, איך את זה הוא יודע? אם במנורה הוא נתקשה, הוא היה צריך להתקשות עוד יותר בארון הקודש, אז איך הוא לא התקשה בארון הקודש? זה אני משאיר לכם שעורי בית. ועינון שכינתה, זה נקרא שכינתה עליונה ושכינתה תתאה. דהיינו שכינתה עילאה מנורתה לדרום, צריכה לתקן עלה. והשכינה העליונה בינה, שהיא יסוד המנורה, לכן יש בה 50 שערי בינה. ולפיכך בדרום, שהוא צד ימין, צריך להעמיד ולתקן אותה. יש לך מלבים? תביא לי שמות, מלבים שמות. הזכרתי עכשיו במשהו.
ובגין דתמן חוכמה, ומשום שבצד ימין שם החוכמה, או בגין דה, זה מה שהרוצה להחכים, ידרים, כי החוכמה היא בצד קו ימין, למעלה מחסד שהוא הדרום, ולפיכך צריך להעמיד המנורה בדרום, כדי להמשיך לשפע מהחוכמה. יוצא שבן אדם, יש לו נרות שבת ושולחן, זה נקרא שיש לו גם צד ימין וגם צד דרום, והמלאכים מלווים אותו, וככה הוא מקבל את השפע כמו שצריך להיות. זה השלום עליכם שמלווים אותה אדם. אני לא אומר צאתכם לשלום, האריזל אמר לא להגיד צאתכם לשלום. אני לא זורק אף אחד, הוא אומר בשבתכם. אני לא זורק אף אחד. לא זורק אף אחד. איך? אין לך מלבים? אין? אוקיי. איך? אני לא אומר. אבל אל תלמד ממני, אם המנהג שלך לזרוק אותם, תזרוק אותם. אני לא... לא, יש כאלה אומרים שזה להפך. זה כאילו מלווים את המלאכים, זה ליווי וזה כבוד למלאכים. אז אלה שלא אומרים, זה מחמת כבוד למלאכים. ויש כאלה שאומרים, זה בגלל כבוד למלאכים. כל אחד נערה ופשטה, כל אחד לפי מה שהוא קיבל מאבותיו. אבא שלי היה אומר צאתכם לשלום. אני לא אומר. ובהו ביתא דאשכחין דירה דה מתקנה בהי סידורה. ובאותו הבית שמוציאים המלאכים המלווים את האדם בליל שבת דירה כזו, הרי המלאכים, כמו שאמרנו, המלאכים מלווים את האדם. והם נכנסים לבית, והם רואים שיש לו מנורה ושולחן ערוך, המתוקנת ומסודרת באופן זה, דהיינו מנורתה בדרום ושולחן בצפון, וגם ומיטה בין צפון לדרום, כמו שאנחנו שרים, והדלקתי נרותיי והצעתי מיטתי, הנה, והחלפתי סמלותיי לכבוד השבס. אתם מכירים את השיר הזה? ומיטה בין צפון לדרום, והמיטה היא שהיא כנגד הייחוד של הנוקבה, שזה זעיר אנפין ובעלה, עומדת בין צפון לבין דרום. אני צריך על המנורה, בפרשת המנורה, אני לא יודע. ואמרין אילן מלאכין דקנחתין עם שכינתא דהי נשמה יתרה. אזי אומרים המלאכים שיורדים עם השכינה, שהיא יורדת עם הנשמות היתרות היורדות לשרות על ישראל יחד עמה. אז מה קורה איתם? לית דין אתר אדיוט דעם הארץ. אין זה מקום אדיוט של עם הארץ. כשהמלאכים ככה רואים שאותו בן אדם תיקן את הדברים כמו שצריך להיות, הם אומרים זה המקום הזה, זה לא בית של עם הארץ, אלא זה בית מתוקן כמו שצריך להיות. אלא הנתר דרעבה במין קודם אדוני. אלא זה מקום שרצון יש בו מלפני הקדוש ברוך הוא. עכשיו שלא נדמיין לנו שזה לא ככה. אם חז"ל אומרים לנו שזה המצב, ככה בן אדם צריך לצאת מהבית כנסת בשבת, כשהוא מגיע הבית, הוא בא בשמחה ורואה שולחן ערוך והנורות דולקים, שידע לו שככה הקדוש ברוך הוא אומר לו, זה לא בית שלו. אני לא יודע איזה פרק זה. על המנורה, תסתכל איפה המנורה, כן. מה קורה אם הוא לא על עובר בבית? המנורה. אוקיי. זה המלבים. אבל אני לא יודע אם יש לו פה... על המנורה? אבל זה... שיצאו... אני לא יודע אם זה... על הנרות? זה בשמות... כן, אבל יש לו מה שנקרא לא פירוש הפשוט, אלא יש לו... איזה מילים הוא משתמש? הוא מביא את הפסוק בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ ומלכוכיה ומחתותיה. זה אני לא יודע אם את זה הם הכניסו, אני לא יודע, ואת המשכן תעשה 10, לא, הם לא הכניסו את זה. זה יש את הכלים ויש את הסודות של המשכן. אז בחלק של הסודות של המשכן שם הוא אומר, אולי אני אקריא את זה שבוע הבא. הלאה, פטורה, השולחן, צריך לתקנה לגבי צפון. השולחן שעליו הלחם, שהוא כנגד השולחן שעמד בבית המקדש, צריך להעמידו לצד צפון הבית. ופטורה השכינתא תתאה. והשולחן רומז כאמור לשכנה התחתונה, מלכוס נוקבה דזעיר אנפין. לא יודע מה זה. תהית מרבה, שעל זה נאמר,
כל כבודה בת מלך פנימה. משבצות זהב לבושה. מהי זהב? מה פירוש המילה זהב? דא גבורה. כי הרי אנחנו יודעים שכסף זה חסדים, ואילו זהב זה דינים. זו הגבורה בקו שמאל. דאיתמר בה, דאיתמר בה, לא דאיתמר, זה לא איתמר הגיס שלי. שנאמר מצפון זהב יהתה. נגמר לכם הדפים? אז זה טעות כנראה שהיא לא הדפיס את הכל. אוקיי. אוקיי, אז אני אמשיך. ובביתה, ממשיך הזוהר ואומר, זה נשאר פה איזה עמוד אחד, לא יודע מה, זה כנראה טעות. ובביתה, דלאו אינון דמתקנין אילן תיקונים בליל שבת. ובית כזה, שלא מתקנים את הדברים כמו שצריך להיות בדברים האלה, ושפיזין אמירין. אלה שמלווים אותו, מה הם אומרים? לאו יהודה דירה די ישראל. זה לא בית יהודי. דאיתמר בה, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם. איך כתוב בפסוק לדורותם? חסר וו. לדרתם, כתיב חסר, מלשון דירה, שבן אדם רב צודק כל הזמן מביא את זה, לדורותם מלשון דירה, בן אדם צריך לעשות לו דירה. וזה רמז שצריכים ישראל לשמור, ולעשות את השבת בסידור דירתם, שתהיה מתוקנת בכל תיקוני השכינה כמו בבית המקדש. וכל אילן תיקונים צריכים לתקנה בליל שבת. וכל אלה התיקונים צריכים להכינם שיהיו מסודרים כן בליל שבת. דהי היא ממש אות ברית מילה. כמו שברית המילה זה נקרא אות, גם השבת היא נקראת אות. שהיא השבת ממש יש דיון בהלכה, אם חלק מהפוסקים ככה אומרים אנחנו לא נוקטים את זה ככה. הרי בשבת למה אנחנו לא מניחים תפילין? כי זה אות. ובשבת יש לנו אות של שבת. זה אות ברית המילה ואות של שבת. מה הדין עם אדם שהוא לא מהול? לא נימול. נגיד אחיו מתו מחמת ברית המילה. ולכן נולד ילד אחד, מלאו אותו מל. בן שני מל. יותר לא מלים את הבנים. האם הוא יצטרך להניח בשבת תפילין או לא? לא. אתה אומר לו, למה לא? הוא לא מהול, הוא הרי אין לו את האות. אתה אומר שהוא יצטרך. יש מהפוסקים אומרים שהוא יצטרך, כי צריך שתי אותות. מה אתה אומר, רפאל? אפשר שאלה אחרת, מה הוא כן. עושה את השבוע? לא, אז יש לו שתיים. הוא מניח תפילין, ומניח תפילין, רגע, יש לו, לא. לא. מה השאלה, מה? אז יש לו רק אות אחת. שתי אותות. כן. הוא צריך לשמור שבת באמצע השבוע. שהיא השבת. אבל רוב הפוסקים אומרים שיהודי גם שהוא לא מהול, שהוא לא נימול, הוא נקרא כנימול דמי. מאיפה אנחנו יודעים? שאם בן אדם נדר נדר, שהוא לא אוכל מערלים. כל מי שערל הוא לא אוכל. ויש יהודי אחד שלא מל את עצמו, מותר לו לאכול ממנו? מותר לו. כי הוא נקרא נימול. ואם יש גוי שהוא מל את עצמו, זה נקרא שהוא עם עורלה. אז מה אתה רואה? שיהודי בעצם מציאותו, ולכן אומר רב צודק, שהמצווה הראשונה שיש ליהודי, עושים אותה בלי דעת. אין דעת. כי הדעת זה מה שמקשר בין האדם לבין המושכלות שלו, זה הדעת. וכשאתה מבטל את הדעת, ואתה עושה איזה משהו בלי דעת, זה מראה שאתה מחובר לדבר בשורשו, בין תרצה בין לא תרצה. כמו שיהודי, הוא נולד יהודי והוא לא יכול לעקור את זה. קח את הברית המילה שזה כריתת ברית עם הקדוש ברוך הוא, עושים את זה בלי דעת של התינוק. התינוק עוד לא יודע, לא יכול להגיד שום דבר. וזה מראה שעם ישראל קשורים לקדוש ברוך הוא בשורשם, ואף יהודי לא יכול להתנתק ממציאותו של הקדוש ברוך הוא. אין לנו שום מצווה שאנחנו עושים בלי דעת. חוץ ממצווה אחת, שצריך להגיע למצב בלי דעת. זה פורים. ולכן ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר. ליהודים הייתה אורה ושמחה, חז"ל דורשים, שאחד מהדרשות שזה ברית המילה. כי זו אותה בחינה של ברית המילה, עד דלא יודע. וכשעם ישראל קימו וקיבלו עליהם, אז היה חזרה של מעמד הר סיני. וכיוון שהיה חזרה של מעמד הר סיני, מה הם אמרו במעמד הר סיני?
נעשה ונשמע זה כמו ברית מילה. כמו שברית מילה זה בלי דעת, וזה מראה שאנחנו רצוננו לעשות רצונך וזה בשורשנו. כשהעם ישראל קימו וקיבלו עליהם בפורים, אז הם אמרו עוד פעם נעשה ונשמע, ואז הם גילו בדעתם שהם מחוברים לקדוש ברוך הוא בשורש. נגמר הסיפור. חלק מהדברים זה ככה אומר רב צודק. נכון, זה נקרא קימו וקיבלו. קודם כל אני מקיים. דהיינו, אני מציאות שרוצה לעשות, זהו זה. לפעמים אני יכול, לפעמים אני לא יכול, לפעמים אני אנוס, לפעמים אני לא יודע שצריך, אבל אני מציאות. גם כל עם ישראל לא שומר שבת, לא כלום, אבל זה עושה. זה בלי טעם. חוץ מהערב רב, השבת אולי קצת נדבר על הערב רב. שיהיה השבת ממש סוד עוד ברית מילה, כי זה הזמן המיוחד לחיבור של בין עליונים לתחתונים, וכיוון שהזמן של החיבור זה בליל שבת, זה העיקר, לכן הרי סעודת ליל שבת זה כנגד מי? יצחק. שבת בבוקר כנגד אברהם, וסעודה שלישית כנגד יעקב. וכיוון שהכניסה בליל שבת זה כנגד יצחק, ומה יצחק? מסר את נפשו על קידוש השם. ולכן הכניסה של עם ישראל זה אפילו בלי דעת. זה מסירות עם ישראל. כי אם אתה תחשוב, זה שיגעון לא לעבוד. מה אתה מבטל? יום עבודה? רפי אמר לי במפורש, המחירות הכי טובות אצל כולם, זה בשבת. למה? כי כולם באים, יש להם זמן ללכת לעשות קניות, ואתה סוגר בשבת. איך זה יכול להיות? אמרו לי איפה שהלכתי לקנות מכוניות, אמרו לי שהמחירות הכי טובות זה בשבת. דרך אגב, בלייקווד בניו יורק, כיוון שיש שם הרבה יהודים, הם סוגרים בשבת ופותחים ביום ראשון. כן, ככה זה. פותחים ביום ראשון, כל הסוכניות של הרכבים, טויוטה והונדה וכולם. סוגרים בשבת, עד כדי כך. ולכן צריך לסדר את המנורה, השולחן והמיטה, שהוא סוד תיקוני השכינה בליל שבת, די קל לרמוז על הזיווג הזה. מה שיצא לנו פה, אחר כך יש מאמר בזוהר, שבת וברית המילה, שזה שני האותות. מה שיצא לנו שאנחנו צריכים להיזהר ממידת הכעס ביום חול, ובוודאי בשבת שבן אדם לא יחוס. כי אם הוא חס ושלום כועס בשבת, הוא מקיים בנפשו את הפסוק, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, ומסתלקת ממנו הנשמה, ובוודאי הנשמה מיתרה מסתלקת ממנו. עד כאן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך, הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.